והעיר הראשונה הייתה שטרסבורג, שם אבא שלי חיכה לנו עם אחי הבכור, וגם אחותי השנייה כבר הגיעה, הצטרפה אליו. אבל באנו לשם בחצות. ידענו באיזה מלון הוא צריך להיות. היה שוער לילה שלא הבין מילה, ודאי לא גרמנית, ולא יודע כלום. בוק כזה. איך מגיעים לאבא שלי? ואז אמא שלי הייתה לה רעיון גאוני, אמא שלי הייתה אישה מאוד מעשית. בימים ההם היו שמים את הנעליים לפני הדלת כדי שצחצחו אותם בלילה. היא הלכה מחדר לחדר, והכירה את הנעליים של אבי, וככה התאחדנו עם אבי, ועם אחי ועם אחותי. נסענו, נשאר לי ראש מאוד חזק משטרסבורג אז, ושטרסבורג הייתה מלאה חיילים. תראה, אני גדלתי בגרמניה, וחיילים היו הדבר הכי קדוש בחיים. אני יודע, כולנו אספנו כזה לתמונות מסיגריות, קופסות סיגריות ותמונות, חיילים גרמנים במאה ה-16, כל המדים, עשרות מדים שונים לפי חיל רגלים, חיל פרשים, חיל תותחנים. אבל הצבא הגרמני היה, עוד לפי ההסכם, היה מאוד קטן, עד שהיטלר הכריז על שבירת ההסכם. ושטרסבורג, איפה שהסתכלת היו חיילים. כושים, אני בחיים שלי לא ראיתי כושי. פתאום המוני כושים במדים, חצי הצבא הגרמני היו מהמושבות, מאפריקה. ומדים ססגונים כאלה. זהו, הייתה חוויה של שטרסבורג. נסענו לליון בשביל להיפגש עם אחותי הבכירה שלמדה באזור הזה באוניברסיטה. אני זוכר שראינו את הנהר של ליון, זה נהר בשם ללואר. וראיתי מחזה נורא מיוחד. עמדה סירה בנהר, ועומד אדם עם כזה רשת של דייק, עם כאלה מקל ארוך, והוא מוציא מהנהר רשת מלאה של דגים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עד שתפסתי שזה דגים מתוך הסירה. אז יש לי בראש. ומשם נסענו למרסיי. היינו יום או יומיים במרסיי. חיכתה לנו אונייה בשם ספינקס. רוב היהודים שעלו אז לארץ מאירופה נסעו דרך איטליה, דרך טריאסטה. ואנחנו, בגלל אחיותיי, נסענו דרך צרפת, אז נסענו ממרסיי.